לרגל יום זכויות האדם הבינלאומי, המצוין ב-10 בדצמבר, נפגשנו עם יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת רובי ריבלין, לרעיון בנושא. השנה יותר מתמיד אנחנו ביום זכויות האדם נזקקים לשאלות נוקבות בכל הנעשה בדמוקרטיה הישראלית. דמוקרטיה פרלמנטרית המתבססת על חוקה שאינה כתובה, ואשר מחייבת את הכנסת במשמר יתר, ומחייבת את בית המשפט העליון במשפר על אותם חוקים שהכנסת הוציאה מתחת ידה. כמובן שכתוצאה מכך שאין חוקה, גם נוצרים קונפליקטים בין בית המשפט העליון לבין הכנסת, מה מעמדה של כל אחת מהרשויות, ובוודאי גם בין הכנסת לבין הממשלה, ובין הממשלה לבין בית המשפט העליון. כל הדברים האלה נוגעים לזכויות האזרח. האם בית המשפט יכול לשנות את חוקי הכנסת כאשר הם לא נראים לו? האם הם לא נראים לו משום שהוא צופה על העניינים ברוח אוניברסלית ולא ברוח פוליטית? האם רוח אוניברסלית של והשקפת עולם של שופט כזה או אחר יכולה לבטל את רצון הכנסת או רצון רוב העם? שכן במשטר דמוקרטי, בוודאי שאיננו משטר הרוב, הוא משטר של שלטון העם. יחד עם זה, כמובן, אין דרך אחרת בדמוקרטיה אלא להכריע על פי הרוב, והעם רואה וגם פוסק את פסוקו ביום פקודה, שהוא היום שבהן נערכות בחירות כלליות כל 4 שנים, או גם פחות מכך בהתאם לחוק. אנחנו נמצאים השנה במצב שבו הרגשות הלאומיים, או הקונפליקט שנמצא בהגדרה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, שפעמים הן מעוררות שאלה, אם היא יהודית, אז איך היא יכולה להיות דמוקרטית, שכן נותנים זכויות יתר לעם היהודי? אם היא לא מדינת כל אזרחיה, האם היא יכולה להיקרות בכלל מדינה דמוקרטית? אלה הן שאלות, אלה הן דברים שמצריכים באמת עוצמה רבה מצד חברי הכנסת במיעוט, אבל עוד יותר מכך, עוצמה רבה מצד חברי הכנסת ברוב, אשר לא יבטלו ביכולתם כרוב לבטל את יכולת המיעוט להשמיע את דברו, ויותר מכך, להקפיד הקפדה יתרה שבמדינה היהודית הדמוקרטית, כל אזרח יש שווה זכויות. דברים שהם נמצאים במחלוקת מתמדת ויוצרים גם מתחים רבים בין שני העמים הנמצאים כאן במדינת ישראל, כמו העמים הנמצאים כאן באותה שטח שבין הירדן לים, שהם הפלסטינאים והישראלים. יש פלסטינאים וישראלים שהם בגבולות נפרדים, אבל מעורבים אלה באלה בגלל תוצאות מלחמת ששת הימים, ויש פלסטינאים ישראלים ויהודים ישראלים שחיים באותה מדינה, וגם הקונפליקט של אותו חלק פלסטיני בין הנאמנות למדינתו לבין הנאמנות לעמו יוצרים מדי פעם שערות כאלה ואחרות וגם קשיים לא מעטים. הזכויות האלה והרצון של הרוב לממש את היכולת שלו להכריע גם כלפי מיעוט יוצרת דברים חמורים ביותר בכנסת זו. מה עוד שפעמים רבות מתערבבים הרצונות הפוליטיים של חברי כנסת להבליט את עצמם על חשבון העקרונות החוקתיים של מדינת ישראל, שהיא מדינה שאין לה חוקה. גם בנושאים אחרים, והם נושאים של מלחמת תרבות, של הפרדה בין דת ולמדינה. האם מדינה יהודית יכולה להיפרט מהחלק הזה שהוא גם דת? האם העם היהודי הוא עם, או האם העם היהודי הוא חלק מדת? אנחנו העם היחידי בעולם שהוא גם דת וגם מדינה, והדבר יוצר כמובן קונפליקטים כאשר צד מסוים בתוך המערכת רוצה להביא לידי כפייה כזאת או אחרת על הצד האחר. נושאים הלכתיים פעמים רבות באים בהתנגשות עם חוקי המדינה. האם אנחנו בחוקי המדינה יכולים למנוע על פי חוקתנו, שהיא אולי הרקע לה הוא מגילת העצמאות, יכולים למנוע מאדם מאמין להפר את אמונתו?
אלה דברים ושאלות חמורות ביותר. לכן אנחנו יצרנו כאן במאה שנות הציונות, 63 השנים של מדינת ישראל, איזושהי מערכת שמפרידה בין דת למדינה בכל מה שקשור בצורך להימנע מכפייה דתית ובצורך להימנע מכפייה אנטי דתית. נושא אנשים הוא נושא באמת שמביא אולי כזעיר אנפין את כל הבעיה כולה. יש אנשים שמאמינים שכל באישה ערווה. הדבר הזה הוא לפעמים מעורר חלחלה אצל אדם אשר לא מבין את המהות המשתקפת מכבוד האישה פנימה לפי המסורת היהודית, וגם אותם הלכות אשר פעמים רבות יוצרות במדינה קונפליקטים גדולים. אני חושב שצריכים להבין אנשים שהמדינה היא מדינה אזרחית של העם היהודי, שהוא גם בן הדת היהודית. אבל הדברים האלה לא יכולים להביא לידי מצב שבו אנחנו נפלה נשים בשם הדת. הדבר הזה לא מתקבל על הדת. אנחנו בכנסת מקיימים ועדה מיוחדת שהיא ועדת הערה, הוועדה לזכויות האישה. משום שבמשך שנים היו לנו 9 נשים בכנסת מתוך 120. ברוך השם, היום אנחנו למעלה מ-25 נשים. אני חושב שהיום במדינות העולם הנאורות, כמעט מחצית מהפרלמנטרים הם נשים. היום כמעט שליש מכל ממשלה הן נשים. היום נשיאת בית המשפט העליון מישראל היא אישה. רק לפני מספר שנים הייתה יושבת ראש כנסת אישה. זאת אומרת, יש התקדמות, אבל עדיין אנחנו נמצאים במצב שבו יכול להיות אדם החושב שהאישה היא פחותה, או שניתן להתייחס אליה בצורה מצ'ואיסטית, או בצורה אשר מבטלת את זכותה. אני מוכרח לומר שברמה האישית אני מבחין בנשים כאלה שהגיעו לכנסת, כחברות הכנסת הטובות ביותר, היעילות ביותר, הפוריות ביותר, מבחינת יכולת העשייה כמחוקקת. אלה הם דברים שאנחנו חייבים להיאבק עליהם. הדברים האלה של המצ'ואיזם בכל מקום שבו יש סמכות, גבר חושב שהוא יכול לנהוג באישה הניתנת למרותו כראות עיניו. עדיין אנחנו לא רואים נשים בוסיות אשר נוהגות כך כלפי גברים. ייתכן שהמעמד של בוס יוצר את המצב. ייתכן שזה מצ'ואיזם. מצ'ואיזם שמקורו גם בעובדה שרוב המפקדים בצבא הם גברים. כל הדברים האלה במשך שנים חיינו עמהם. כשאת אומרת לא למה את מתכוונת, היה שיר שכל אחד פצח בו מנשיא המדינה ועד אחרונת חברי הכנסת, כדבר מובן מאליו שהוא איננו מובן מאליו עוד יותר. היום אפילו נשיא מדינה, כאשר הוא נמצא השם בהתנכלות לנשים, בהטרדה מינית ואפילו חלילה באונס, הולך לבית סוהר. הוא יכול לטעון את אשר הוא טוען. בשבילנו בית המשפט הוא הקובע, בוודאי לאחר שתי ערכאות, והדבר הזה לא רק משמש איזשהו אמירה מצד הציבור כולו, לא לוקחים נשיא מדינה ועושים אותו למודל, או לבוא ולומר הנה שוויון החוק, לא, כל אדם מקבל את עונשו בהתאם לגזרה שנגזר עליו על ידי בית משפט בישראל. כל הדברים האלה משמשים בערבוביה. מצד אחד אנחנו רואים התקדמות רבה, ומצד שני אנחנו רואים פעמים רבות עליות ומורדות, ולצערי הרב בשנה האחרונה מורדות גדולים בהבנת הרוב שהוא יכול לעשות כל מה שעולה על רוחו. אני נולדתי למדינה הזו. אני הייתי, כאשר אמרו בלי חירות ומקי, במשפחה שהייתה חירות. אני הייתי מיעוט שהרוב חשב שלא צריך להתחשב בו. שהרוב חשב שאפילו הוא יכול להדיר אותו מכל חלק במדינה שהוקמה על ידי כולנו. רק מי שהיה במיעוט, כאשר הוא מגיע לרוב, צריך להבין, הגעתי לרוב רק משום שאינני מוכן ללכת בדרך של אותו רוב אשר פסל אותי כמיעוט. אני כרוב צריך לאגור אומץ ותעצומות ויכולת לבוא ולומר, הרוב הוא לא הכל. הדבר הנכון, הצודק, הדמוקרטי, הוא הדבר העיקרי. חופש הדיבור היא נשמת אפה של דמוקרטיה. דמוקרטיה מוותרת על חופש הדיבור או מצמצמת אותו על ידי כך שהיא מגבילה עיתונים שהם קשים מאוד, פעמים רבות ופעמים גם לא צודקים, כלפי נושאים בנטל הציבורי, כלפי שליחי ציבור.
אבל כל הדברים האלה כולם יחד מחייבים את הרוב לנהוג ביתר זהירות, גם כאשר הוא חושב שהוא יכול להחזיר מלחמה שערה. אין תפקידו של הרוב להחזיר מלחמה שערה. תפקידו של הרוב לדאוג לכך שהדמוקרטיה תהיה דמוקרטיה בפועל, דמוקרטיה פעילה, דמוקרטיה ללא ערבון מוגבל כלשהו. דמוקרטיה היא דמוקרטיה מלאה. חופש הביטוי הוא אחד מהדברים האלה. וכל צורה או כל ניסיון להגביל את חופש הדיבור באמירה של חוק כזו או אחרת, בין שהיא הצהרת חוק ובין שהיא כוונתה באמת לצמצם יכולות של מיעוט לבוא לידי ביטוי, הוא דבר חמור ביותר. אדם נמדד שכאשר הוא נמצא במערכת, הוא יכול להשפיע. לא חוכמה כאשר אתה באופוזיציה לומר דברים, ויש דברים שאתה אומר באופוזיציה, ואתה לא מהין לומר אותם בקואליציה, או אתה לא רוצה לומר אותם. אני נולדתי לחטא הקדמון, לא לחטאים ולאבונות חלילה, אלא לחטף של מנחם בגין, של זאב ז'בוטינסקי. שם למדתי, שם אימצתי תורתי, וכאשר אני בא להיות כנציג ציבור, נציג אותה התנועה, אני צריך תמיד לזכור שגם כאשר אני יכול להשתמש ברוב כדי לעקוף את אותם ציוויים, אותם למדתי כדמוקרט אמיתי, עם אהבתי לארץ ישראל, עם אמונתי שארץ ישראל כולה שלנו, אני צריך להבין שאמונתי בארץ ישראל כולה שלנו אינה תלויה בשנאתי לעם אחר היושב בה. שכן מדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי, היא מולדתו של העם היהודי, אבל בוודאי שהיא גם מולדתו של מי שנולד כאן, גם אם הוא אינו יהודי. הפררוגטיבה שלקחנו לעצמנו כמדינת ישראל, כמדינתו של העם היהודי, לאפשר זכות יתר לעם היהודי לחזור לארצו. זאת אומרת, זכות השיבה. בכל שאר הדברים אנחנו צריכים להיות שוויוניים לחלוטין, למרות האילוץ המביא את האזרחים הפלסטינאים לברור ולפעמים להיות במאבק פנימי קשה בין היותם אזרחי ישראל לבין היותם נאמנים לעמם. אני לא חושב שצריך לסנוע אחר או לדכא אחר כדי לאהוב את ארצי. לכן כאשר שואלים בכל זאת, אתה יושב ראש כנסת, ובכל זאת אתה גם נולדת לחטא הקדמון, איך אתה יכול ליישב את הקונפליקט הזה? ובכן, כדי להיות יושב ראש כנסת, צריך להיבחר לכנסת. כדי להיבחר לכנסת, אתה צריך להיות חבר במפלגה מסוימת, שכן אין בחירות ישירות. כאשר אתה חבר במפלגה מסוימת, אתה צריך לשכנע את חבריך שאתה יכול לשאת בשליחותם שלהם בכנסת. ולכן עמדותיך הן עמדות ברורות. מי שנבחרת ליושב ראש כנסת, אתה צריך לזכור תמיד כדמוקרט. את עמדותיך אתה יכול להביע על ידי הצבעה כזאת או אחרת, בהתאם לנושא המובא בסדר היום. כדי לקיים את הדיון, חובתך לייצג את הכנסת. חובתך לאפשר לכל אחד את זכות הדיבור, חובתך לאפשר לכל אחד לנסות ולשכנע, חובתך לעשות כל אחד אשר מבקש למנוע מאחר לומר את דברו. אלה הם דברים אשר עמדתי בהם במבחן לא קל, אם בנושא המרמרה וחנין זועבי, אם בנושא העמותות והתרומות להן, אם בנושאים של חרמות כאלה או אחרות, אם בנושאים של ניסיון להגבלה של רשות זכות הדיבור של העיתונות או של גורמים כאלה או אחרת. כל הדברים האלה כמובן באים לידי ביטוי ופעמים רבות ביקורת. הביקורת מצד האופוזיציה, כאשר אתה מאפשר לקואליציה לזכות ברוב. הביקורת מצד הקואליציה, כאשר אתה מבקש למנוע מהם את היכולת לכפות על המיעוט את דעתם. אלה הם דברים לא קלים. זה לא קל להיות יושב ראש כנסת, אבל זה תפקיד חשוב ביותר כאשר אנחנו נמצאים בדמוקרטיה חוקתית שאין בה חוקה, כאשר אנחנו נמצאים בדמוקרטיה פרלמנטרית. תפקידו של יושב ראש הכנסת הוא תפקיד מאוד חשוב. אני מקווה שהצלחתי להביא את הבאים אחריי לידי מחשבה, אם וכאשר הם יחשבו מה עדיף, שייכותם המפלגתית או השלם, הגדול, הגדול יותר מכל מרכיביו, הסינרגיה של הכנסת, שבוודאי
יותר גדולה מכל 120 חברי הכנסת יחד ומכל אחד מחברי הכנסת לבד. זאת המשימה כיושב ראש כנסת, ובימים שבהם המחלוקות כל כך קשות, זו משימה לא קלה, וגם יכולה להיות עוצמתית, אם אתה מאמין ממעשיך וחבריך בסופו של דבר מבקרים אותך משני הצדדים. כאשר שני הצדדים מבקרים אותך, אתה יודע שמילאת את תפקידך הדמוקרטי.